תראו רבותיי, אני מחזיק כוס, כולם רואים כוס ומלא בתה. כוס יפה, גדולה, נקייה, שקופה, רואים הכל. כולם רואים יש כאן תה. והיא מלאה עד למעלה. אומרים, תשמע, תשים לי בבקשה יין. יין, מצריך שתי דברים. א', לשפוך את התה. אחר כך, אפשרות, לשטוף, לנקות, נשים לך יין. כוס מלאה עד למעלה, אין איפה לשים יין. מי שהכוס של היראה שלו מלאה ביראת השם, אף פעם לא תתפס אצלו יראה זרה. לא יש שייך יראה זרה. מי שהכוס של אהבת השם שלו מלאה באהבת השם, אין מקום לאהבה אחרת להיכנס. פעם, אדוננו רשיבת הימים רבי ישראל בעל שם טוב, נכנס לבית מדרש, וראו אותו עם נעל וחצי. מה זה נעל וחצי? רגל אחת, נעל סוגרת, רגיל על כל הרגל. רגל שנייה, יש את העקב וחצי כף רגל. אבל כל החצי של האצבעות לא קיים. כאילו האצבעות נוגעות ברצפה. סגור עם הסרוכים, אבל החצי נעל לא קיים. אמרו רבנו, מה זה? אם יבוא אדם ככה מהשבורה, יעשו לעג וכרס. הבעל שם טוב. אמר להם בטבעיות, הייתי ביער. איזה יומיים, שלוש של התבודדות. עסק בתורה ביישוב הדעת. תופעה שהייתה מצויה בימים ההם, שיוצאים מהיישוב למקום של מדבר, של שמם. עוד לא נבראו טלפונים, צלצולים והפרעות. כדי לתקן תיקונים, לעשות נחת רוח לפני השם, לעלות ולהתעלות. אני מתוך תפילה, פתאום אני רואה אריה לידי גונח ושואג. אמרתי, מעניין מה הוא רוצה ממני. אמרתי, טוב, אבל הוא גם בראייה של השם, כנראה הוא רעב. אבל אין לו מה לאכול. אם היה לו משהו בתיק, זה כיכר עליכם. היה נותן לאריה, אבל היה לו כלום לתת לו, גם לא בקבוק מים. או מה אני אעשה? אולי לא כלום. טוב, חלסתי את הנעליים שלי, הנחתי לפניו. אולי הוא יסתפק בנעליים שלי, אז הוא אכל חצי נעל, והשפיק לו. וחצי נעל מה נעשה? איך נלך יחף? אז הלכתי איתה. מה לא פחדת? למה לפחד? זה בריאה של השם. אתה יכול להגיד דבר כזה היום? חלום באספמיה. אבל הן דברי קדוש, דברי צדיק. לכן מתוך החולשות שלנו אנחנו נלמד את המדרגות ואת ההשגות. מתוך החולשה של יראה רעה, פתאום יש לך איזה חשש מהבוס, מהמעביד, פתאום הוא לא מסביר לך פני כמו תמו שלשום, פתאום מתחלף משהו בעבודה. אומר הרב, אם זה תופס לך מקום בלב, סימן שחסר לך משהו ביראת שמיים. אתה לא צריך את זה בכלל. קיבלת רמז ואות מהשמיים, תזכורת. השם קרא לך, סימן לך, הדליק לך נורה. פה יש נקודה, קוראים לה עירה, תחזק את עירת שמיים. זה בכלל לא נושא שבינך לבין בני אדם.